70 על 70, 70 הסכתים על 70 שנות אורנים. 70 על 70, 70 הסכתים על 70 שנות אורנים, ואנחנו מארחים באולפן את הדוקטור מיכל דולב. אהלן מיכל. אהלן. עכשיו נתחיל עם התואר, הוא ארוך מאוד. Bear with me. מנהלת המרכז ללמידה וחקר פגיעות במרחב המוג, המקו, המקוון. והתוכנית לייעוץ חינוכי, הפקולטה ללימודים מתקדמים. אכן. זהו, כתבתי את זה מולי, עכשיו, נפטרנו מזה, בואי נתחיל לדבר על uh, זהו. קודם כל, אני חושב ששבעים הסכתים על שבעים שנות אורנים, את uh, שבע שנים פה בערך, משהו כזה, באורנים, אז אני לא אשאל אותך על ההיסטוריה ומה את זוכרת, כי את צעירה. ו... Uh, אבל מה שאני כן רוצה לדבר, דיברנו על זה קודם על הפיל שבחדר, על התקופה המאתגרת הזאת שמתייחסת לכל מה שעבר עלינו בחצי שנה הקרובה, איפה זה פוגש אותך, כי את בדיגיטל, את פתוחה לכל מיני חידושים ודברים כאלה, היו פה מרצים שנכנסו לוויברציות מכל העניין הזה של הלימוד מרחוק, הלימוד המקוון. איפה זה תופס אותך? וואו, אז אני, האמת היא, אני הכי התלהבתי בעולם. גם אני. זה היה כיף. זה היה פשוט כיף. לא, זה פותח לך, זהו. קודם כל, זה מהבית, זה הכי נוח. ויש מקום ללהיות יצירתי ולגוון ולעשות דברים אחרת, קצת לצאת מהשגרה בתוך הבית, עם הפיג'מה. היה כיף, היה ממש נחמד. לא, החבר'ה שלנו זה חבר'ה לתואר שני, הם באמת כולם הגיעו, יש איזה נוכחות. שקיינים. התרגשות כזאת, <אח> אחריות. כי הם באים ללמוד כבר תואר שני, הם נכון. מבושלים, הם יודעים מה הם רוצים מעצמם, כן. וכולי וכולי וכולי. אז הם ממש שיתפו פעולה. והיה תענוג, כי בעצם האינטרנט אה, לא משנה אותנו. הוא מוציא את מה שיש בנו באקסטרים. זאת אומרת, שאם יש לנו אה, איזשהו רצון אה, לחום פתיחות, האינטרנט יוציא את זה יותר. וואלה. ואז אנחנו בעצם, אנחנו קוראים לתהליך הזה דיסיניביציה מקוונת, הסרת עכבות מקוונת, מה שעושה לנו אלכוהול. וואלה. כן, זה אומר, תמיד אני... הוא אוהב אלכוהול. או, oh, שלום. <laughs> <laughs> כן, <laughs> לא כל <laughs> הזמן, <laughs> אבל... אז הנה מה שאני אומרת תמיד לסטודנטים כדי להסביר מה קורה לנו בתהליך הזה. מכיר את אלו שהולכים לחתונה ולא רוקדים עד שהם לא מורידים איזה צ'ייסר קטן? כן, שנפתחים, שמורידים סבא. קצת... כן, okay. uh... מסירים עכבות. Okay. עכשיו, זה עובד ככה. אם אני לא יודעת לרקוד, ואני רוקדת כמו צפרדע עקומה, שתיתי אלכוהול, ואני ארקוד מה? מדהים. עצמו צפרדע עקומה, אבל לא אכפת לך. סבבה. ואם אני רוקדת יפה? אני ארקוד יפה. זה מה שעושה האינטרנט. וואלה. אבל זה מאפשר לי להציג את עצמי, ככה כמו שאני. אז זה מה שקרה לנו גם בשיעורים. אז ראינו את הסטודנטים שלא הייתה להם בעיה לשכב במיטה ולדבר איתנו. וראינו את הסטודנטים שפתאום... אני ש... לא שכתוב... הסכמתי, אני ממש לא הסכמתי. אומרת, אמרתי, אני בא ייצוגי ואתם, לא עולה לשלבה שלי, אני בא פפיונו והסתרקתי עם ג'ל אחורה, אבל כאילו, אתם יושבים מולי קצת כבוד, אני חושב נכון, ש... נכון, אבל אם כשהם היו מגיעים למכללה, זה היה בא להם בדיפולט? אז פתאום זה לא. נכון. וזה מה שעשה האינטרנט בעצם. מדהים. הפתאום לא... את הראשונה שאומרת לי את זה. היו פה כבר כמה אנשים ואומרים שהתקופה הזאת סיוט עבורם. וואלה, היה כיף. היה ממש כיף. אני גם חושב. נהניתי. זה גם להכיר אותם ממקום אחר. פתאום קיבלתי את הכל. את אלו שיצאו מחדר לידה, ואת אלו שזו ההנקה הראשונה, ובאמת באמת. אתה מתחבר לחיים שלהם. לגמרי. בעיקלי. והם משתפים. ואני לא כן, הייתי כן, באיזשהו כן, קורס תהליכי כזה שמשתפים, mm. אבל יש משהו שנוצר, שנורא נעים. הם רואים אותך בבית שלך, אתה רואה אותה. כן, פתאום רואים שלכולם יש חיות, כלבים, חתולים, תוכים. כן, ילדים, בית, ילדים, חיים. ילדים, גם סוג של חיות. חיים, כן. <laughs> כן. <laughs> יש חיים, פתאום שומעים את הילדים צועקים ברקע, יש כל מיני. וואלה. אז היה לך, לח... ואיך הצלחת להעביר מבחינת חומר? כי אני מצאתי את עצמי בשיעורים שכבר יש לי אותם מוכנים בראש, ובמחברות, ו... וכל מיני תיקיות, אז מצאתי יותר, זאת אומרת, לקח לי זמן להכנה יותר גדול. זאת אומרת, להכין את השיעור, כי, כי את, את, אצלי זה נורא צבעוני הכול, אני מלמד רדיו. לא למדנו רדיו, למדנו פודקאסטים. למדנו עסקתים, כשזה הרדיו של המאה ה-21, למדנו להקליט דברים, תורת הריאיון, דברים כאלה שאפשר להקליט בטלפונים, שהיום טלפון סלולרי הוא, סמארטפון הוא כלי משחית, יש בו הכול, ולצלם דברים ו, וכולי. אבל לקח לי זמן... להתניע את עצמי לעניין הזה. אז אצלי, בגלל שאני מלמדת על אינטרנט, אז השיעורים מטבעם מתעסקים בזה, ולכן זה התלבש לנו מעולה עם חומר הלימוד. הם... הבאנו את, חומר, את... את החיים שלהם פנימה. הם... לצורך העניין, כל אלו שפרצו להם לשיעורים ופרסמו תמונות פורנו ופוצצו את זה והם לא ידעו מה לעשות, זה היה המקום שלנו. מדהים. בואו נדבר על זה. מדהים. עכשיו, זה התכנים של השיעור, בואו. לא יותר טוב מזה. לגמרי. Uh, הטיקטוק שפתאום uh, קם ועלה, <coughs> ו... והיו שם כל מיני תופעות, הבאנו את זה לשיעור. Uh, הם... הם עשו פודקאסטים תוך כדי. הם עשו פודקאסטים מדהימים, והם זרמו. כן, עבור. רונן סיפר לי שהוא עזר נכון, באיזה משהו, בהקלטה של איזה... נכון. לז... וואלה. לא האמנתי. הנה, שילוב, שילוב של מדיות. מטורף. לגמרי. וטורף. עכשיו, וואו, זה היה מתוכנן יופי. מראש. בגלל שהקורס הוא כוזר, מראש כן. זה היה מתוכנן, אז פשוט הם היו צריכות לערוך את זה בעצמן, מה שלפני זה אולי לא אין היו עורכות. כולן נרתמו. כולן הגישו לפני הזמן. הם גם עזרו אחד לשני נורא. נכון. ממש, העירו הערות, אז אני מדבר איתך לא תואר שני, אבל אני מדבר איתך את הסטודנטים שעשו, למשל, מצגות, אז אני, עשינו שיעור, אז הם הציגו את המצגות. אבל זה נורא... מה שאנחנו מדברים עכשיו כרגע, פותח את תורנים למאה ה-21 בעצם. לגמרי. כאילו, כי אני פה שנתיים, עוד לימדתי לפני שמונה שנים עוד איזה שלוש שנים, יאללה, מפוצל כזה, עד פה שבע שנים. ו, ואנחנו רואים, כי מי שלא ישכיל להשתמש בכל העזרים מסביב, יישאר מאחור. נכון, אבל אני חייבת לסייג. יש לנו איזה קטע עכשיו של כולם, של מהר מהר ללמוד עוד דברים ועוד כלים ועוד... לנשום עמוק. הרעיון הוא שהטכנולוגיה תשרת את הפדגוגיה, לא להפך. אוקיי. Okay. ואם אנחנו עסוקים בלדחוף עוד ועוד כלים טכנולוגיים שלא משרתים את הפדגוגיה, לא עשינו בזה כלום. אז מה, ללמוד את מה שקיים כרגע ולהשקיע בזה ולפתח את זה, או...? אני מאמינה שאנחנו צריכים קודם כל להחליט לאן אנחנו, מה אנחנו צריכים לעשות, מה אנחנו רוצים, לאן אנחנו רוצים להביא אותם. אחרי שהחלטתי ואחרי שאני יודעת מה השיעור שלי, אני הכי יצירתית שאפשר, אבל באופן כזה שזה משרת אותי, לא סתם. את צריכה להמציא את עצמך מחדש. אני הי, הייתי צריך להמציא את עצמי מחדש. הערב יש לי שיעור במקום אחר אמנם, אבל זה, דיברנו על זה. ואני חושב מה אני הולך להראות להם, כי זה להראות להם סתם הצגות, וזה... אני רואה את המחסכים מחשיכים, ואת המיקרופונים נסגרים, והם הולכים להכין, לעצמם סנדוויץ' ודברים כאלה, ואני הולך ללמד שלוש שעות עם רבע שעה הפסקה באמצע, אז אני צריך להיות מעניין כל הזמן. נכון, אבל אני מאמינה שזה קורה לנו גם בשיעורים הפרונטליים. לא, אני פרא אדם בשיעורים הפרונטליים. פה זה סוגר אותך באיזה קובייה. <אז> לא, ה רק, של ה רק ה אם זום. אתה בוחר להיות סגור. וואלה. לצורך העניין, כשאני מלמדת, אני אוהבת להביא, להתחבר, הכרחתי פה את המחלקה, ואני מתחברת עם האייפון למקרן. ואני מעלה אפליקציות בשיעור, ואנחנו נכנסים לטיקטוק, ואנחנו נכנסים לעומת oecd TV, אה, ואנחנו רואים פדופילים בשיעור בלייב. אנחנו רואים איברי מין גם בלייב, הכל בלייב, אף <חל> אחד... מיכל, 70 <חל> על 70. סליחה, קורה בשטח, <חל> ילדים, נוער. אה, אוקיי, לא, לא, בסדר, חלק <חל> מהנושא שאת מלמדת. אבל, אבל כן, אני מאמינה שהשיעור צריך להיות, בכלל, היום אנחנו הרי, היכולת שלנו להתרכז באמת, היא כל כך הולכת ופוחתת, נכון. שגם בשיעורים עצמם אנחנו צריכים להמציא את עצמנו כל הזמן מחדש. ובתוך הצורך להמציא את עצמנו, אז הנה, אז אנחנו ממציאים את עצמנו עם כלים טכנולוגיים. הקובייה עצמה היא לא באמת קובייה. זה... הקוביות, לא, יגור. זה מוזר שאת בכיתה רואה מי באמת מעניין אותו, מי התנתק, who was drifting along, מי מאוד משתתף ומי לא בא. ובקוביות האלה את, יש לפעמים, אני מאוד שמחתי, שרובם חיברו את ה... ראיתי פנים, אבל היו גם חלק שהיו קוביות שחורות. זאת אומרת, זה די מוזר לדבר לקוביות שחורות. נכון. אז באמת יש שיעורים שאני לא מוכנה. פגישות אישיות, אני לא מוכנה. לא, אני מדבר על שיעורים, מסה של אנשים. מסה של אנשים זו באמת בעיה מסכימה. ואנחנו צריכים, אני חושבת, כמרצים לזכור. הרבה פעמים אנחנו לוקחים את זה ככה על עצמנו. מה הוא הלך? מה אני לא מעניינת אותו? מה הוא עושה את זה תוך כדי? כן, פתאום את רואה את המספר, יורד מ-17 ל-14 ול-12, ואת אומרת, רגע, לרשום לו נוכחות או לא? כי כבר רשמתי לו נוכחות. זה המון דברים. אז, אז באמת, אה, יש לנו דרך לעקוב ולראות אם הם באמת שם. אה, לעשות את הסקרים תוך כדי כן. פתאום להעיר אותם ממשהו. זה קורה לנו גם בקיצה כשצריך זה להעיר כן. אותם. משימות, כן. זה כן. אה, ואנחנו צריכים בעיקר לזכור שאנחנו נכנסים אליהם הביתה, ולא תמיד במקום הכי נוח ובמצב הכי כן. נוח, וזה לא אישי. גם אני כשומעת עכשיו בכל מיני הרצאות, מצאתי את עצמי אה, עסוקה עם הילדים, עם להכין, השעה לא הייתה נוחה, נורא רציתי להיות בהרצאה. שמתי קובייה שחורה, וואלה, אבל הקשבתי. אוקיי. נורא, פשוט ממקום של נורא רציתי להקשיב. לזה. אני יכולה לתת לך דוגמה. ביום הזיכרון, ערב יום הזיכרון, היה... אני אחות שכולה, בבית ספר שאחותי למדה, ביקשו שאני אגיע, הם עשו יום זיכרון ככה קצת שונה, והזמינו משפחות לספר על היקרים. אח או אחות? אחות. וצרפו אותי לאיזושהי כיתה. Um, כיתה, לדעת, אם אני לא טועה, י"ב. ואני נכנסת לכיתה י"ב, ויש להם איזשהו טקס במקום הטקס בבית הספר. Um, אחד המוזרים, באמת, כאילו, אתה נכנס בתור מישהו שמייצג משהו, אתה רואה את הילדים האלו בבית, איזשהו טקס אלטרנטיבי כזה, ואתה רואה אותם, את החבר'ה, שוכבים, um, עם חולצה, בלי חולצה, כן זזים, לא זזים, ואני מודה שהיה לי נורא קשה. עכשיו, לא הייתי במקום ש... אני אגיד לאותו... תתלבש. נער, תתלבש, בוא. <laughs> אני, לא, אני לא מורה שלו. ברור. No. אבל חשבתי על זה הרבה, על, על מה זה עושה לי. ובסופו של דבר אמרתי, עכשיו, זו הייתה כיתה רגילה וגם כיתה קטנה mm. ביחד. ואמרתי לעצמי שהיכולת שלי לדבר ולהגיע לאותו נער שהכריחו אותו לפתוח מצלמה, והוא שוכב בסלון, הוא לא היה חייב להיכנס, אבל אם הוא נכנס, הוא היה חייב לפתוח מצלמה. והוא שוכב בסלון, במיטה, בלי חולצה. אבל כל פעם מרים את השמיכה עוד קצת, שהיא לא תזלוג, והוא מקשיב. אני אומרה שהוא לא עושה כלום חוץ וואלה, מלהקשיב. וואלה. הוא שם. הוא mm. שם. הוא שם, והוא לא עושה משהו אחר. Okay. היכולת שלי להגיע אליו, אני לא בטוחה שבבית הספר יכולתי להגיע אליו. וואלה. אז נכון, אז הוא בלי חולצה, והוא במקום שנוח That's לו. זה פוינט. ואולי זה לא נוח לי, אבל הגעתי אליו, והמסר הגיע yeah. אליו, והוא לא יצא בשום <חשבת> שלב. לא, לא מצאת את עצמך מסתכלת על עצמך, אני ביטלתי את המצלמה שלי. זאת אומרת, הם רואים אותי, אני לא רואה את עצמי. כי אני כל הזמן הסתכלתי על עצמי, הייתי, אה, כאילו, בדקתי איך אני, זה כמו מראה, נכון. איך אני נראה כל הזמן, לא שאני נראה כזה, כזה זהו, אבל... זה קרה לי בהרצאות של אחרים, בהרצאות שלי וואלה. לא. הייתי עסוקה בלראות אותם ולבדוק איפה הם לא כדי את... לא לאבד לא, אותם. לא, כי את גם בין הריבועים האלה, ואת כל הזמן, מה אני עושה עם הידיים, מה אני עושה עם כיביתי את זה, <laughs> <laughs> וזהו. לא, אז אצלי לא הסתכלתי עליי, אבל אצל אחרים מצאתי את עצמי מסתכלת, כן. בתור חזון, חשוב לי לדעת, לאורנים, איך התקופה העתידית נראית לך? איך אורנים נראה לך נראה לך לגבי, בוא נגיד, חמש שנים הקרובות? וואו. לאור או לחושך התקופה הזאת? אבל אני חושב שלאור התקופה הזאת. לאור, לאור. אני חושבת שאנחנו הולכים... לא, לא יבואו תלמידים? כאילו, יבוא. תלמידים יירשמו וילמדו מהבית? מין תואר בהתכתבות כזה? אני חושבת שיבואו. אני חושבת שאם יש משהו שמאפיין את אורנים, זה באמת uh, לראות את, את אותם סטודנטים, את מי שעומד מולנו, את דור החינוך העתידי. ומטבע הדברים יהיו שינויים, ונעשה את הדברים אחרת, אבל נעשה את זה מותאם יותר. עכשיו זה כבר לא תחת לחץ. אנחנו רואים שיש איזשהו ניסיון... כן, חרדנו גם. כן, יש לנו גירמטראז' בעניין הזה. גם התנסינו ולמדנו, וגם אנחנו מסתכלים קדימה, ואנחנו יודעים לאן אנחנו רוצים להוביל את המערכת ואותנו. ואנחנו נגיע לשם. אין לי ספק בזה, כמו שהיינו עד היום הכי טובים, נמשיך להיות הכי טובים, כי אנחנו הלאה. עושים את האדפטציה הנכונה. אני מקווה מאוד מאוד. אה, יש, יש למה לצפות, כי יש באורנים, כולם דיברו על זה, קודמייך שהתארחו פה בהסכתים, דיברו על המגע האישי, ועל הסוג מסוים של הכלה ודברים כאלה, ובדיגיטל קצת קשה, או שאני טועה? מצד אחד כן, ומצד שני... אה, עוד פעם, אינטרנט, הסרת עכבות. סטודנטים מרגישים יותר בנוח לפנות. אז מצאתי את עצמי עם סטודנטית שפנתה אליי, סיפרתי להם שאני עובדת בעיקר בלילות, כי תקופה כזאת הילדים בבית, אני איתם עובדת בלילה. ואז קיבלתי הודעה, הודעת וואטסאפ בשתיים בלילה מסטודנטית. אין אלה חיים, באמת שאין שאלה חיים. לא אמרתי שאלה חיים, אבל היא כתבה, אז אני אומרת, אוקיי, תעזוב, גבולות צריך לייצר, הכל טוב, אבל ההודעה שהיא כתבה לי הייתה הודעה כל כך... היא אמרה לי, מיכל, אני עכשיו ברמדאן, ואני יכולה לעבוד רק בלילות. ואמרת שגם את עובדת בלילות, אז אני פונה אלייך עכשיו. עכשיו תעזוב, צריך לייצר את הגבולות, גם להם זה היה ככה איזשהו בלבול. כן, ברור. אבל... קודם כל אנשים. את יודעת שאת עובדת בלילה? אני עכשיו ברמדאן, הנה, אני משתפת אותך, זה הזמן שלי לעבוד. בזאת <אז> נסיים, כי זו הסיסמה. אורנים. קודם כל אורנים. קודם, קודם כל, כל אנשים. אנשים. <laughs> קודם כל אורנים, קודם כל אנשים. מיכל דולב, הדוקטור מיכל דולב, מנהלת המרכז ללמידה וחקר אה, הפגיעות במרחב המקוון. התוכנית לייעוץ חינוכי, הפקולטה ללימודים מתקדמים. אני מקווה שאמרתי את זה נכון, אני מודה לך, תודה רבה. תודה. שבעים על שבעים. 70 הסקתים על 70 שנות אורנים.